יש לי עוד שני קטעים שלא הספקנו פעם שעברה לספר עליהם. הקטע הראשון הוא קצת קשה לשמוע אותו, אבל הוא חלק מהסיפור. אחרי שפגעו בטנק שלי, ואני והמפקד העיפו אותנו אחורנית, כלומר לקחו אותנו אחורנית לתחנת איסוף גדודי, לתאגד רפואי, הפלוגה שלנו המשיכה את הקרב והשמידה את כל הכוח הסורי שהיה שם. הכוח הסורי שישב במערב הושמד כולו, והוא ישב על מעבר הכרחי שהיו צריכים לעבור בו בין הרים כדי שצהל יוכל להמשיך הלאה. ברגע שהכוח הסורי הושמד, אז כל החטיבה התקדמה ואנחנו נשארנו במקום כדי להצטייד בדלק, בתחמושת, באספקה. נשארנו, הגדוד הזה נשאר במקום שבו הייתה המלחמה. חיל האוויר שלנו לא ידע שאנחנו נמצאים שם, ואז שני פנטומים ירדו על הגדוד שלנו, פנטומים של חיל האוויר, פנטום זה המטוס אז הכי רציני, והפציצו פעמיים, ירדו ועוד פעם ירדו, הפציצו את הגדוד שלנו בטעות, והיה שם שדה קטל. אני כבר, היה שם המון המון נפגעים. אני כבר הייתי במסוק בדרך בית חולים, אבל אלה שנשארו שם נפגעו המונים, שכבר לא היה מי שיטפל אחד בשני, כי גם הרופאים נפגעו, חובשים נפגעו, חיל האוויר עשה עבודה טובה במרכאות. נפגעו הרבה מאוד חבר'ה שנקראים ג'ובניקים, כלומר מפקדה, כי הם אלה שבאו עם התחמושת, עם הדלק, עם האספקה, והם היו בכלים רכים, לא בתוך טנקים, והם הכי נפגעו מהפצצה של חיל האוויר. ומי שנשאר ככה בריא, אז עשו שם מעשי גבורה גדולים מאוד, כמו למשל, שרצו אל המסעית של הדלק, והראו שמי שנמצא שם הנהג, הוא נהרג, אז הם נכנסו והזיזו את המסעית של הדלק, היו כמה מסעות של הדלק, הזיזו אותם כדי שלא יתפוצצו ויפלו על כל הפצועים, כל האש של הדלק. אז היה שם הרבה מעשי גבורה כדי להציל את מה שאפשר להציל. יצא שבקרב מול הסורים, יצאנו וידינו על העליונה, כל הכוח הסורי הושמד, ורק הטנק שלי נפגע עם שני הרוגים ושני פצועים. אבל אחר כך הכל נהיה קשה, בגלל ההפצצה שהיה להעביר מעצמנו, זה חלק מהייסורים שיש במלחמה. הסיפור הזה של ההפצצה, כולם יודעים אותו במשך כל השנים, אבל הוא לא כל כך קיבל פרסום גדול. בימים האלה, בטלוויזיה, מדברים על זה הרבה מאוד, והרבה מראיינים על זה ושואלים איך זה עבר בשתיקה הסיפור הזה. זה הופך להיות עכשיו, בימים בשבוע הזה, זה הופך להיות הסיפור הכי הכי, חוץ מהמונדיאל, זה הופך להיות הסיפור הכי הכי, שמדברים עליו בטלוויזיה הישראלית, מה שהיה לפני 41 שנה. עכשיו הסיפור שבשבילו אנחנו, הבאתי היום, הסיפור המרכזי, זה שאותו, אתם זוכרים את השם הזה שלום רפפורט? אתם זוכרים מזה שלום רפפורט? זה הבחור שהציל אותי מהטנק. הוא בחור שהוא לא דתי, שמאלני, האחרון שהייתי מצפה שיציל אותי ועוד מתנחל כמוני. לפני כ-15 שנה אני מקבל טלפון, אני נמצא באוטו בכביש, מקבל טלפון של מי זה, אומר שלום. עכשיו תבינו, מאז המלחמה לא דיברנו אפילו פעם אחת. פעם אחת באתי להגיד לו תודה רבה, וכמו שלפני המלחמה לא היה לנו הרבה קשר, גם אחרי המלחמה לא היה קשר, כי לא היה לנו הרבה נושאי שיחה משותפים. היה לי מאוד מוזר ששלום רפפורט מתקשר אליי. טוב, הוא מתחיל לספר לי סיפור. הוא אומר לי שהוא עבר דום לב. דום לב זה כמו התקף לב, ובמשך 7-8 דקות הוא היה בלי דופק. הרופאים לא נתנו לו סיכוי לצאת מזה. קראו לאשתו ואמרו לה להכין בגדים להלוויה, לא עלינו. היא באה עם השלושה ילדים שלה, ישבו לידו יומיים, וביומיים האלה הוא נאבק על חייו, וברוך השם, קרה לו נס, באמת נס גדול, כי אמרו הרופאים ש-98% מתים. הוא קם לתחייה והתחיל לדבר. עכשיו, כל מה שאני מספר זה אמיתי, כי לא רק הוא סיפר לי, אלא גם ראיתי את הפרופסור, ראש המחלקה, בסרט שאומר את אותם דברים. ואז הוא התעורר אחרי יומיים, שלום רפפורט מהמוות הקליני שהיה, הוא היה במוות קליני, הוא אומר לאשתו, אין מה לפחד מהמוות,
והוא מספר לה שהוא הלך בתוך מנהרה ארוכה, מלאה אור, אור לבן גדול, ראה שם דמויות מצד ימין, מצד שמאל, של אנשים שכבר מתו, חיילים שהוא הכיר אותם, סבים, סבתות, עד שהוא הגיע בקצה, שלושה אנשים אמרו לו, אנחנו בית הדין שלך. עכשיו אני רק מזכיר שהוא לא יודע, בחיים הוא לא שמע לא על בית דין, הוא אמר אז גם הוא, לא שמע לא על בית דין, לא על גן עדן, לא על גנום, הם מסבירים לו, אנחנו הבית דין שלך, שלושה אנשים עם זקנים גדולים. והבית הדין אמר לו, עשית מעשים טובים בחייך, כיבודורים ועוד דברים, אבל אז הוא רואה מישהו שהוא לא מכיר אותו, כי כבר הרבה שנים הוא לא ראה אותו, מספר את הסיפור איך הוא הציל אותו מהטנק, וסיפור מספר את זה באש ככה בהתלהבות, כל מה שאני סיפרתי לכם שבוע שעבר, ובית דין שומע את זה, ובית דין מאוד מאוד מתרשם מהסיפור. בית הדין שומע את הסיפור של ההצלה מהטנק, והוא אומר לו, תשמע, אם אתה רוצה אתה יכול לחזור לעולם הזה, והוא מקבל את ההצעה, הוא רוצה לחזור. ואז אומרים לו שלושה דברים. דבר אחד, אתה תחזור בלי שום סימן, לא שריטה, לא מועקה, לא מחלה, אתה תהיה חזק מאוד. כל חצי שנה הוא עושה ביקורת וזה מיותר, הכל בסדר. דבר שני, אתה תחיה לפחות עוד שנות דור. נגיד שדור זה 25 שנה, אבל פה הקאץ', אתה צריך לתקן, אתה חוזר למה זה, אתה צריך לתקן. עכשיו, הוא לא יודע מה זה לתקן. אז השאירו אותו בסימן שאלה. השאירו אותו בסימן שאלה. הוא לא יודע מה הוא צריך לתקן. הוא מתעורר, מספר אשתו את הסיפור, מאוד ככה שמחים שהוא חי, אבל עכשיו הוא צריך גם כן להתאושש מה שעבר, כי לקח לו זמן להתאושש, וגם למצוא תשובה מה מתקנים. הוא התחיל לחפש אותי. כשהוא גילה שזה אני, שהתברר לו שזה אני, כמו הוא תפס שזה אני, והיה לו קשה למצוא אותי, בסוף דרך פקיד בנק, שהוא היה תלמיד שלי בקריית ארבע, שפעם אמר לו שהוא מכיר אותי, הוא הלך אליו, קיבל את הנייד שלי, והתקשר אליי. התקשר אליי, כמו שאמרתי, וסיפר את הסיפור, התרגשנו, ואמרתי לו, טוב, תבוא למכון מאיר, ניפגש, הוא הגיע מנתניה, מחבק אותי, ואומר לי, וואו, אתה זה אתה. אמרתי לו, אני יודע שאני זה אני. אומר לו, לא, אתה זה אותו אחד שראיתי שם. כי הוא לא ראה אותי הרבה שנים, אז היה בשלו שמחה לאשר שזה באמת אותה דמות. טוב, שתינו קפה, אכלנו קורסו, ואז הוא אמר לי, בסדר, כל הכבוד, אבל תגיד לי, מה עליי לתקן? אמרתי לו, אני לא יודע, אני לא מקובל, לא יודע מה אתה צריך לתקן, אבל בוא נתקשר לחבר שלי, שלמדתי במרכז הרב לפני הרבה שנים, הרב שמואל אליהו, החבר מכירים, הרב של צפת, האבא שלו, מרן הרב מודרכה אליהו, עדיין היה בחיים אז, אבל כבר היה בסוף, הוא היה בבית חולים שערי צדק, הוא לא יכול היה, אי אפשר לדבר איתו. אמרתי לו, בטח הבן, הרב שמואל, חבר, בטח הוא שמע מאבא שלו כל מיני יסודות, רזים, הוא יגיד לנו מה צריך לתקן. ובאמת הם דיברו ביניהם, וקבעו להיפגש במכון מאיר למחרת. הוא, אני והרב אליהו, הרב אליהו ושנינו. באמת נפגשנו, וישבנו זמן ארוך מאוד, ונוצר קשר עמוק מאוד בין הרב אליהו לבין אותו חילוני שמאלני, מה שהיה פעם. ואז הוא אמר לו, אני אגיד לך מה אני חושב. אתה צריך ליצור, להיות בקשר רציף עם שמעון, וגם אשתך עם אשתו וכל המשפחה, ותלמדו ביחד ותדברו הרבה, ואחרי 10 שנים, בטח תדע כבר מה עליך לתקן. ובאמת אנחנו למדנו ביחד הרבה שנים, ועד היום אנחנו בקשר כל שבוע, כלומר לא כל יום, אבל כל שבוע, והיהודי הזה שלום הוא היום יהודי מאמין, מאמין לגמרי, מאמין במציאות השם, בהשגחת השם, שומר שבת, אוכל כשר, מניח תפילין, בעזרת השם עוד יבוא ללמוד במכון מאיר. באמת הוא הגיע נה כמה פעמים למכון, ונכנס לרב ביגון, הבאתי אותו לרב ביגון, אז הרב ביגון אמר לו, תדע לך, שכל התורה ששימון, זה לא כך הרבה, כל מה שלימדתי מאז, עד היום, כמו השיחה עכשיו, זה רשום עליך, זה בזכותך. מרסי בוקו.